שלום חבר'ה, וחג עצמאות שמח. תראו מה קיבלנו. כן, אומייגאד. חמילה ענקית, אוי זה כבד. כן, מסכן השליח. מדיסני ישראל, ומסתבר שהיא מכילה מוצרים חדשים של הנוקמים אנד גיים. אבנג'רס ככה? אני לא יודע, אני המצאתי את זה עכשיו. אוי זה מגניב לעשות כאלה. יס, המצאתי משהו. בטוח מישהו המציא את זה כבר. אני לא יודע. ועל הדרך קיבלנו לפני יומיים, אוי. אומייגאד, לא להפיל. לא להפיל את זה. חבילה הזאת, אישר מארצות הברית, אז אמרנו נעשה דאבל אנבוקסינג, הנוקמים יוצאים לדרך, קדימה. Let's do it! תביא לי משהו. אני לא יודעת איפה להתחיל. תני לי משהו! אוקיי. קפטן אמריקה. קפטן אמריקה. 15 פרייזס, הוא מדבר! מה זאת אומרת? הוא מדבר, רגע. תגיד משהו. רגע, בוא נוציא אותו, בוא נוציא אותו. הצלחתי, סליחה, לפעמים צריך בכוח. רגע, אבל יש לו גם את השאלה. כן, כן, אני אוציא לו את הכוח. אוקיי, וואו, דומה לו. כן, דומה לקריס. הוא לא זה, הוא לא מזיז את הרגליים, אבל רק את הידיים. והוא מדבר, שיגיד משהו. איך לוחצים איפה שהוא מדבר? על ה-A? אני לא יודע, על מה לוחצים? כאן. אמרתי לך על ה-A. I can do this all day. I can do this all day. זה המשפט האהוב עליי. הלאה. Kick ass. אוקיי. בוא נראה מי עוד יש לנו. War Machine. War Machine. Roadie. רגע, יש לו פה גם כל מיני חלקים. אחד. Obviously. Obviously, זה War Machine 2. יד, איך מחברת כל הדברים האלה? שלוש! שלוש! הבנתי, זה מלמטה. רגע. איכשהו. אני פותחת עוד אחד, אתה מרשה לי? זה מפה. כן, כן, תפתחי בינתיים. אני שמה בינתיים את כל הרובים שלו. טאנוס! אוו, תראי. לא היה לנו אף פעם טאנוס, אני חושבת. יש לנו טאנוס? לא, יש לנו רק את הכפפות. רק את הגונטלט. את הגונטלט. אוקיי, הנה War Machine. עם כל, עם כל הנשקים עליו. וואו, that's really cool. מייקי אוהב מאוד את זה. כן. כי הזמן שהוא ידע. אולי. וואו. עם הכפפה. זה אגב, המוצרים פה הם של אסברו. בדיוק דיברתי עליהם. מי שעוקב אחריי באינסטוש וזה, וצעצוע אחד ביום, אז תערוכת הצעצועים האחרונה, שיחקו אותה. הסברו ודיסני. אומייגאד. רגע, הוא מדבר. כן, אני הסברו. איירון מן! אוו! כאן כתוב טייטן היורו פרפקס. הנה. כן, כן. Switch overlay to smart targeting missiles. Was that Robert Downey Jr? לא. מישהו שדומה לו קצת. כן. מה זה התותח הזה? איך הוא אמור לשים אותו? על מה הוא אמור לשים את התותח הענקי הזה? אני לא יודעת, אבל זה לא יוצא לי! הנה, אוקיי. וואו. יש לו זה עוצמה. מפה אמר? הוא אמר, I am Iron Man, נראה לי שזה מתחבר ככה. מה נפל עכשיו? נפל, ירית משהו, ירית פה משהו. יריתי את החץ. ירית את החץ. אוקיי, שמת אותו נכון, ואז אתה עושה? לא, רגע, לא עליי, על הצופים. על מי אני יורה? אני לא יודע מה אני לוחץ, אבל על מה לך? הנה כאן, מוכנים? אני רוצה להרוס את המצלמה שלנו. Very nice, אהבתי, היה את הסאונד של הריפולסר. יואו, איזה כיף, we can play with the dolls. שימה הולך פה. לא, לא, לא תפסו אותי. יש לי שילד. כבר לא. או, לא, איירון מן, תעזור לי. פיו, פיו. איך לוחצים. פיו, אומייגאד. אוקיי, בוא נמשיך, בוא נמשיך. אומייגאד, איזה כיף. וואו, זה מה שאני אוהבת בעבודה שלנו, שאפשר איזה... עוד איירון מן! עוד איירון מן! טייטן הירו סיריז, יש קפטן אמריקה, בלק ווידו ורונין. נשים את זה מפה, ונשים את זה עליו. אהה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 ה אחרי, רגע, אז כאילו, טכנית כל הדברים האלה... אפשר, אי אפשר להוריד אותו כל כך. את רואה, אני יכול לחבר לו את זה גם לגב אם אני רוצה, לא שזה אמור. איזה קול. אבל זה הרעיון. אוי ובואי, אז אתה יכול לשים לטאנוס את זה גם? טאנוס? חטא, אומייגאד, יש לו גם אינפיניטי גונטלט. אוי ובואי. You can't stop me from collecting the Infinity Stones.
טוב, אתה תשמח לשמוע שיש פה גם קפטן אמריקה. עוד קפטן אמריקה. עוד קפטן אמריקה. זה אותו קפטן אמריקה? זה אותו קפטן אמריקה? הבובה היא אותה בובה. לא, הבובה היא לא אותה בובה. נכון, יש לו קסדה אחרת. זה דומה אחר. אוקיי, גם טייטן יורף פארפקס. בוא נשאיר את זה בקופסה. בוא נשאיר את זה בקופסה, נראה לי נחלק את זה אולי לאחד הצופים שלנו בסוף. למה לא? למה לא בעצם? הרווחתם. מה הולך פה? יש לי קפטן מרוויל! זה בסדרה קפטן מרוויל קטנה, יש פה גם איירון מן, גם קפטן אמריקה וגם רונין. אוי, איזה חמודה. יש לה אפילו כדור כזה שהיא יכולה לראות. אוקיי, אז היא יכולה לעשות כזה וכזה, אין הרבה תנועה בבובות האלה. דווקא בידיים, בסדר. זה כדור אש, היא צריכה לשים לו אותו ביד. רגע, בוא נשים את זה ככה, נראה לי ככה, כאילו. זה פשוט כדור אש כזה, שהיא החזיקה ביד. לא, נראה לי זה דווקא עם היד השנייה. אני לא יודע. אני לא יודע, אולי על הראש. אתה לא יודע לשחק עם בובות. אני לא יודע לשחק עם ממש. לא, זה ככה, הנה. אתם רוצים לראות, אני האישה הכי חזקה בעולם. זהו, יש לי תחושה שדווקא כל אלה נגדה, אין להם ממש סיכוי. לגמרי. חוץ מטאנוס אולי, טאנוס. טאנוס? טאנוס, תרגיע. תרגיע, אוקיי? תרגיע. תרגיע את עצמך, אוקיי. מה, what else we have? יש לנו עוד? הוק! יש גם הוק. גם פה יש את ה... ויש פה גם יופי, תהרסי את החבר. הרס, הרס. או, נייס. יש לו גם מין גרזן כזה שעשוי מבטון ומשהו. וואו, יצא לו קצת פרנקנשטיין, לא? נראה קצת פרנקנשטיין. כן. לא, נראה מגניב, אבל גם כן. מגניב בזהו. עשו אותו יחף. צחיק. אוקיי, אוקיי. זהו? שיש לנו עוד. יש לנו עוד קפטן אמריקה. או מיי גאד. האם זה ספוילר לסרט? אנחנו מחכים היום המון קפטן אמריקה. אז אנחנו נראה לי נחלק קפטן אמריקה הזה וקפטן אמריקה הזה. אנחנו יותר טים איירון מן, האמת. פחות טים קאפ. האמת שכן. אבל אנחנו אוהבים את קריס אבנס, אז אנחנו נחלק בסוף הווידאו, אז תישארו לסוף ונגיד לכם איך אנחנו מחלקים את המגניבים האלה. תודה, דיסני ישראל, איזה כיף! אומייגאד, נשאר לנו עוד משהו? מטורף, מטורף. אומייגאד. נשאר לנו עוד חבילה אחת. אחת. מי שעוקב אחריי באינסטוש בטח יודע על מה אני מדברת. אבל אתה לא ראית את זה עדיין. אני לא ראיתי, אני יודע על מה אני מדבר, כי גם אני עוקב אחריך באינסטוש, אבל לא ראיתי אותו face to face. This is insane, חבר'ה. אומייגאד, רגע. אנחנו נראה לכם אותו, אנחנו נעשה סרטון בנפרד, שהוא יהיה אנבוקסינג שלם ומפורט של הרובוט. של איירון מן. אוהו מיי גאד. פה יותר כאן. חברת קופטק הוציא הרובוט. כן, כן, אפשר לפתוח אותו. לא, אפשר לפתוח ולהראות. כן, אוקיי. I am איירון מן. ג'י. אומייגאד, אני פותחת אותו לראשונה, יואו. אז בואי תסבירי להם תוך כדי... אז חברת מוקטק, שהיא חברה שמוציאה צעצועים שהם בעצם רובוטים, עובדת כבר הרבה מאוד זמן על המוצר הזה, שהוא מרק 4000, מה שנקרא, רובוט של איירון מן, שיש לו גם טכנולוגיית AI בפנים, ואם הוא עובד ביחד עם אפליקציה שמתאימה לו ומפעילה אותו. זה אשכרה רובוט. זה אשכרה רובוט. זה לא רק בובה, בגלל זה אני מנסה להוציא אותו נורא נורא בזהירות. אוקיי. חבר'ה, זה רובוט רובוט, כאילו... רגע, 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 אני חייבת, תניה. אוקיי. בבקשה שיש לי איזה סוללות. למעלה? רגע, יכול לסת... או! זה, וואו! יואו! אומייגאד. אומייגאד! Pinocchio Protocol. Movement assessment. Stand by. Boss, the Mark 50 is ready to connect or activate a protocol. Mark 50, yeah. אני חושב שעכשיו אנחנו אמורים כי... Give me a 3% thrust capacity. 3%. Oh, נדלק לו פה. באלה למטה. No. Oh my god. Okay. שלום. Switch to low light optics. Low light optics. וואו, נדלק לו בירוק פה. Enhanced optics activated. Oh my god, זה הכל כאילו, הוא בזכות עצמו. כן, אנחנו לא צריכים לעשות שום דבר אפילו. יואו, תראה, נדלק, יואו!
אוקיי, אני סוגר אותו כרגע. אז אם אתם רוצים לראות את הסרטון המלא, יש לו עוד כמה דברים כאילו פסיכים. כן, יש לו פיצ'רים מטורפים. ככה אנחנו נעשה אנבוקסינג לזה, מוזמנים להקליק על הסרטון בנפרד. וואו. וואו, וואו, לגמרי. הנוקמים, יצא לפני שבועיים בתי הקולנוע, רצוי לדבר על זה אם אנחנו כבר בקשקים, בואו נחזיר את איירון מן החמוד לתוך הקופסה שלו. כל מי שראה את הסרט ויש לו שאלות ותהיות לגבי העלילה, לגבי כל מיני זה. אז אנחנו עשינו שני פרקים שקשורים לנוקמים בפודקאסט שלנו, יש לנו פודקאסט הולכים לקולנוע, שבו אנחנו דמים מדברים על הדברים שאתם חלק בגמרי, הוא רוצה שאנחנו נדבר עליו, יש לנו כבר המון המון מאזינים. ואנחנו מזמינים אתכם לשים לינק בתיאור הסרטון לפודקאסט מיוחד שעלה אתמול בערב, ערב יום העצמאות, עלה לאוויר, שבו אנחנו עונים לכל השאלות שאתם שאלתם אותנו שקשורים לנוקמים, ויש גם את הפרק הקודם שמדבר קצת על נוקמים. כמובן שזה ספוילרים, אז אם לא ראיתם, אל תראו, ואם לא ראיתם, אז מה? ראיתם. איזה מצופי מרוול אתם? לפי הכסף שהסרט הזה עשה, ראיתם. כולכם ראיתם פעמיים בערך. אז תודה רבה לדיסני ישראל שהלכו לנו ותמיד שולחים ומפנקים אותנו בכל הדברים האלה. תודה רבה לחברת הופטק על הרובוט הפסיכי הזה. תמשיכו לעקוב אחרינו, follow us on instush לכל מיני דברים. זה אני בוחרת את טוב, נו יאללה, 3, 4. שתיתי לו סאם של איזה הבנת? זה הכל של טאנוס. רק עכשיו הבנתי, כן, ברגע שחיברתי את זה לטאנוס, יש לו את הכל של טאנוס. הוא נהיה טאנוס. בוא נקשיב. Your power is nothing compared to mine. איזה קול. זה גאוני. אז הוא כאילו יודע על איזה צעצוע הוא נמצא בעצם. I know what defeat means. אופה, רגע, רגע. רגע. אז אם אנחנו מחברים את זה כאן. War Machine coming at you, this is pretty clever. בדיוק באתי להגיד שאין לו הרבה שורות בסרט ל-War Machine, אז אולי הוא לא ידבר עכשיו. אז חברים, אם אתם רוצים לזכות באחת מהבובות האלה, נעניק אחד לכל זוכה או זוכה, יש הרבה בנות שאוהבות Avengers, אתם מוזמנים לרשום לנו בתגובה לסרטון למטה, מי הדמות האהובה עליכם בסדרת הנוקמים, ולמה? למה? ואל תהיו איזה, לא רק קפטן אמריקה, בסדר, יש מלא דמיות. אתם יכולים להגיד גם משהו אחר, תקבלו את קפטן אמריקה. אתם גם יכולים להגיד שהם לא ב-Six Avengers, אתם יכולים להגיד את כל מישהו מכל החבורה, אם בטעות אתם אוהבים את ספיידרמן או את נביולה. כן. אתה אוהב את נביולה. אני אוהב את נביולה. אז חברים, חג עצמאות שמח. כן. מקווים. ומקווים שנהנתם, נתראה בסאגה הבאה של הנוקמים? כן. ביי. Hehehehe